אז בעצם אנשים לא יודעים מה ההבדל בין גריל גז לגריל פחמים, הם חושבים שגריל גז הוא בעצם מנגל פחמים, וגריל גז הם אותו הדבר. העניין הוא שגריל גז זה דבר שונה לגמרי ממנגל פחמים, וחוץ מזה, כמו שאתם רואים פה, יש לנו פה איזושהי הסבה מעניינת, יש לנו פה מה שנקרא מנגל גז, אוקיי? זה ממש מנגל, במקום גז כרגע יש בו פחם, אבל זה ממש מנגל, אתם רואים את המעברים, הוא עובד על גז, אין לו את המכסה הסטנדרטי, פה שמו לו קומה נוספת, כדי שיהיה לנו את היכולת לשחק בטמפרטורות, אבל בעצם יש לנו הבדל מרכזי בין גריל גז, עם המכסה הרגיל הזה, שאנחנו מכירים, תראו פה תכף תמונות של כאלה, יש לנו הבדל בין זה עם המכסה, לבין מנגל, לבין מנגל גז, ובעצם העניין הוא הכוח של האש, בדרך כלל בגריל גז יהיה לנו כוח אש נמוך יותר, וככל שאנחנו נעלה באש וניקח גם נתחים שמנים, קבבים, המבורגרים, סטייקים שמנים, אנחנו נסתכן בזה שידלק לנו הגריל. לכן בגריל גז בדרך כלל עם נתחים אנחנו נרצה לעבוד איתם עם כל סוג של בשר, אבל בעיקר שמנים נרצה לעבוד איתם בריברס סיר. מה זה ריברס סיר? יהיה על זה סרטון אחר, אבל בעצם אנחנו נרצה להביא אותם לאט לאט לטמפרטורה כשהם לא מעל האש, ואז רק את הסוף אנחנו נצרוב אותם באש ונוציא בבת אחת כמות של בשר גדולה החוצה. לעומת זאת בגריל או במנגל פחמים או במנגל גז, יש לנו כוח אש מאוד מאוד חזק כל הזמן, אנחנו יכולים לצלות נתחים שמנים בכיף בלי לפחד שידלק לנו הגריל כל הזמן ונטפל אותו בזריזות, ופחות בשיטה הזאת של ריברס סיר. פה בעצם יש לנו את החיבור הזה בעצם של אנחנו יכולים לצלות בחום מאוד גבוה את הבשר על הגריל עצמו, ולהעלות אותו למקום יותר גבוה, כדי לתת לו בעצם לאט לאט להגיע לטמפרטורה, אם זה נתח חווה, או אם יש לנו הרבה בשר, שאנחנו רוצים להגיש ביחד, אנחנו יכולים לשים את הכל פה למעלה, בדיוק כמו שבגריל גז אנחנו נשים את הכל פה למעלה, ניתן לזה לאט לאט לעלות לטמפרטורה, וברגע שאני רוצה להוציא, נוריד למטה, נצרוב ונגיש, ויצא לנו הבשר בבת אחת. אז בעצם אלה ההבדלים, במנגל גז, או במנגל פחמים, יש לנו כוח אש גבוה יותר, על הרשת עצמה, בגובה הנמוך, ונותן לנו כוח צריבה חזק, וכוח צלייה מאוד מהר, שאנחנו יכולים להעיף פרגיות, קבבים, להטיס את הכל צ'יק צ'ק צ'יק צ'ק צ'ק, לעומת הגריל גז, שהוא בעצם מתוכנן לעבוד בריברס סיר, כלומר להביא כמות גדולה של בשר, לטמפרטורת היעד לאט לאט, ואז לצרוב הכל בבת אחת, ולהגיש. שיהיה בהצלחה, אתם רוצים ללמוד עוד על איך לארח עם גריל גז, ועוד טיפים על גריל גז, גריל פחמים וכאלה דברים, תלחצו על הלינק, תעקבו אחריי, ותראו מה אתם יכולים ללמוד.